איך קוראים לבת הזו של דונלד דאק? מיני. עצרו את השעון. דייזי דאק. דייזי דאק. דייזי דאק. זו תשובה נכונה. שוב. 17 שאלות. דקה ו7 שניות. מרדף לגמר ממשיך עכשיו. באיזה מדינה נמצא חבל בורדו? נכון. מי הייתה המנחה בתוכנית הקרנבל של מופע? נכון. לאיזו מדינה היה שייך ארגון ה-NKVD? נכון. מה הספר הארוך ביותר מחמשת חומשי התורה? נכון. באיזו מדינה נמצאים האגמים אירי ומישיגן? נכון. באיזה קניון נפתח סניף מקדונלדס הראשון בישראל? נכון. באיזו יבשת נערכה האולימפיאדה המודרנית הראשונה? אירופה. נכון. על שם מי קוראים לכפר הנוער ימין אורד? מיני. נכון. את איזו קבוצת כדורגל מימן ב-2021?